הוא בינתיים לא מסדר פוזיישן, הוא כבר לא מסתכל עליך. אבל כאילו תן לו מבט. חכה. די, אני מת, לא תלי ג'ינקס. טוב, לפחות יש לי איפה שלוש. אם הטמקן שלי שורד, אז ג'י ג'י. אבל הוא לא שורד. בוא נשים אותו בקליין. לא, נראה לי סעדת. זה מוציא אותך. לא, תגזים. כן, כן, זה מוציא אותך, מה? 21 HP, אופיר. הוריד לי בדיוק 21 לג'יט. הוא לג'יט הוריד לי בדיוק 21, אני בהלם.